הודעה. מי שרוצה לשכתב שיעורים שלי על התורה, שעורך נתנאל רוזנצוויג מן השכתוב, אנא יודיע לו. צריך לשכתב בהר בחוקותיי, ובזה יסתיים הספר על ויקרא. ראשית שמות כבר יצאו מזמן ואזלו. האם מותר להרוג ערבים חפים מפשע תוך כדי פעולה לחיסול מחבלים? כי הרגו שלושה מחבלים בכירים, אבל תוך כדי זה הרגו אותם בבית, במשפחה, בשינה, במיטה, מיטת נשיקה, נשיקת עשיו, אבל עקב זה גם נהרגו 10 אנשים חפים מפשע. תשובה א', כמובן, אני לא יודע אם הם חפים מפשע או לא. קשה לומר שאדם הוא מנהיג רבתי והמשפחה שלו לא יודעת. אם יש מפגע בודד שפתאום מחליט וזה, יכול להיות שהמשפחה לא ידע כלום, והיו מקרים כאלה שהאימא שלו התבטא ברבים, זה נורא, והיום מה שהוא עשה וזה וזה. אבל אם הוא מנהיג, מדי שהם יודעים ותומכים בו, אז מה הם יכולים לעשות? מה זה מה הם יכולים לעשות? מדי שהם יכולים לעשות? שיודיעו. שיודיעו לסל. שיודיעו בילום שם. שיעזבו. שהאימא תתגרש. שהילדים יברחו. יברחו להודו. קשה לומר שהם לא ידעו. אבל לו יצויר שלא ידעו, במלחמה יורים בכל הכיוונים. במלחמה אי אפשר להבדיל בין צדיק לרשע. המפקד אומר אש, רגע, זה ממול, אני מכיר אותו, בחור טוב, בחור. אי אפשר. במלחמה יורים כולם על כולם. כמו שאמר שאול לקני, סורה לעמלקי, פנו ספרה עמו. והרי אתה חבר שלי, אני אוהב אותך, אבל אין ברירה. סורה מהמלכי ונוסיף חיימו. אני יודע שזה קשה מאוד לברוח מחבל עזה, אף מדינה לא רוצה לקבל אותם, אבל אין מה לעשות. ככה זה במלחמה. שאלה אם משטרה זה משהו אחר ומלחמה זה משהו אחר. ודאי שבירושלים אי אפשר לעשות דברים כאלה, כי זה שלטון ישראל, ובשלטון ישראל יש פושעים. אמנם על פי החוק הבינלאומי חבל עזה זה בשלטון ישראל,
זה לא מדינה עצמאית. אבל בפועל, הם לא תחת שלטוננו, אין לנו כוחות שם, אין לנו כלום. עזבנו. לכן זה מלחמה, מלחמה יורים. בעלות הברית הפגיזו בגרמניה ערים שלמות, ובוודאי יהיו שם חסיד אומות עולם. הפגיזו ברלין, שכונה אחר שכונה, לא זוכר כמה, 2 מיליון הרוגים, עד שהגיעו לביתו של היטלר והוא התאבד. ודאי היו שם חסידי אומות העולם. אבל מה אפשר לעשות? ככה זה מלחמה. אי אפשר להילחם בכפפות. מלחמה זה כולם נגד כולם. משל, למה הדבר דומה? אחד מחזיק אקדח לראות נגד חברו, אז חברו רוצה לראות לו בלב. לא! הלב שלי לא עשה לך כלום. היד, תראה לי ביד. כן, זה טוב בשביל ארגונים חולי נפש. יורים איפה שיכולים. לכן, כיוון שיש לזה צורה, הגדרה, אופי של מלחמה, יורים על כולם. כמובן, כמה שאפשר, צריך לחסוך, כמו שמסופר, שכל השבוי המלחמה, צריך להרוג אותם, ובכל זאת הנביא אמר, תן להם ללכת, הם לא מסוכנים, אין לנו אידאל סתם להרוג אנשים. אבל אם אין ברירה, אין ברירה. זה תירוץ ראשון. כן, נו. כל ישראל קטן תשובה. זה התירוץ השני. תירוץ שני, גם אם זה היה פה ממול, אלה אנשים יש להם דין רודף. זו התשובה של רבי ישראל לגבי פעולת קיביה. רודף שלא מדעת. פעולת קיביה, עשו פעולה נגד, לא יודע, מרצחים, ואישה זקנה עמדה בשער, לא רצו לפגוע בה, אז נהרגו. אומר לו, לאישה יש דין רודף. אף על פי שיכול להיות שהיא צדיקה גדולה, דין רודף שלא מדעת. מה דוגמה דין רודף שלא מדעת? העובר. העובר במי אמו, הוא מסכן את אמו, והורגים אותו, אם אין ברירה. אם אין ברירה, הורגים את העובר, כדי להציל את האם. הוא רודף שלא מדעת. מרושלמי, זה סוגיה בבבלי, מרושלמי, כלשונו המקוצרת, איני יודע מי רודף מי. סיכם עמוד שלם של הבבלי בחמש מילים. איני יודע מי רודף מי. אבל הרמב"ם פוסק כן יומי. הרמב"ם פוסק הבבלי? כן יומי. הורגים את העובר. יש, הרמב"ם מביא הלכה, על ספינה שטובעת בת צדיק, לוקח את כל המטען, זורק לים, מציל את הספינה. תשלם. לא, המטען יש לו דין רודף. בוודאי שלא מדעת. הרב"ד אומר שם, אין הדברים האלה של הרמב"ם, לא טעם ולא ריח. מה, המטען יש לו דין רודף שלא מדעת? בסדר. אבל הרמב״ם ככה סובר. אז יש דין רודף שלא מדעת. ואכן, כי אני בסכנה, והוא יש לו דין רודף. מה אני יכול לעשות? לכן, יש 3 נימוקים. א', איך אתה יודע שהם חפים מפשע? ב', זה מלחמה. ג', זה רודף שלא מדעת. השואל אומר לי שבעיתון ידיעות אחרונות היה כתוב שצה"ל הרג 10 אנשים חפים מפשע, האם להחרים עיתון ידיעות אחרונות? מצידי אפשר להחרים את העיתון גם בלי זה.
אפשר להשתמש בעיתון לעטוף לחם אנשי. טוב, שאלה הבאה. הצבא אומר עוד שאלה, חלק משיטת המלחמה של המחבלים, ולכן זה לא דבר רגיל, זאת אומרת הם בכוונה הולכים לישון עם בני משפחותיהם כדי שלא יפסיקו. נכון, נכון, הם בכוונה ממקמים את ה... את ה... את הפיקוד שלהם בתוך בית, בתוך בית ספר, בתוך בית חולים, בכוונה הם ממקמים שם. נכון. שאלה הבאה. אדם אחד מבלבל לי במוח בטלפון, מדבר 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 בלי סוף, מספר את המצוקות שלו עד שזה אני כבר לא יכול לסבול. מה לעשות? תשובה, תקשיב. חסד, חסד להקשיב. אתה לא חייב להאמין מה שהוא אומר, אתה לא חייב להגיב, אבל תקשיב, זה חסד. אלא מה? זה גורם לו צער? אז מה הבעיה? אדם יש לו עבירות, מגיע לו ייסורים. זה ייסורים טובים. הוא לא חולה, הוא לא ירו בו, לא נפל במדרגות, אלא הוא צריך לסבול דברת בלתי נסבלת. אז שיקשיב. מה זה? הוא עושה חסד לשני, שאין לו עם מי לספר כל המצוקות שלו. יש, אני זוכר אבא שלי, אנשים היו מדברים, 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 מדברים. זאת אומרת, הוא לא צריך להגיד. היה לוקח את הטלפון, שם בכיס, עוסק בענייניו, כל כמה דקות, כן, כן, יו, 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 גם אני עושה את זה. אנשים מתקשרים, אנשים חולי נפש, מדברים ומדברים ומדברים, לא מפסיקים. קודם צועקים ובוכים וצועקים ובוכים, מדברים מדברים, מדי פעם אני לוקח את האוזניה, כן, כן, לא יודע, ובסוף הם אומרים, תודה רבה, תודה רבה. זהו, זה חסד שעושים לאנשים. לכן, לא להתעצבן, קצר דבריך וכולו, זה תלוי. מי שבא לשאול שאלה הלכתית ברדיו, אני מסכן בחמש מילים. בבקשה, תכין בכתב, אתה מטריח את המאזינים. אבל ככה בן אדם לחברו, בא אדם אליי בביתה, יש לי שאלה. רבע שעה. זאת השאלה שלך? לא. זה השאלה שלך? לא. שעה. אחרי שעה, זאת השאלה שלך? כן. תודה רבה, שלום. רגע, ולא עניתי לך. אני לא צריך את התשובות שלך. רק רציתי, לא ידעתי מה אני שואל. בזכותך אני יודע מה אני שואל. תשובות אני יודע לתת לעצמי. תודה רבה. עזרת לי הרבה. מה נעשה? יש סתירה. מיעוט שיחה ודיבוק, חברים, שניהם ב-48 דברים שהתורה נקנית בהם. דיבוק חברים, צריך לדבר ולדבר, אבל אם מיעוט שיחה, אם הוא שתקן מארץ השתקנים, איך יהיה לו דיבוק חברים? זו שאלה טובה. גם הקודמת. ומניין לך שדיבוק חברים
זה דברת? כמובן, אם זה דברי תורה, לא, לא צריך מיעוט שיחה. דודן על הגמרא, אבל דברים. מי אמר? סיפור אחד, סיפור שתיים, סיפור שלוש. סיפור אחד, מחלוקת בין תנועת נוער דגם גרמני, תנועת נוער ודגם בריטי. תנועת נוער בדגם גרמני, ציפור נוד, מטיילים, שכחתי איך אומרים בגרמנית, ונדרפלויג, מטיילים, מתגבשים על הדשא, מסתכנשים, מדברים איך העולם רע, כלומר היהודים, ואיך אנחנו נתקן את העולם. זה דגם גרמני. דגם בריטי, תנועת הצופים, בנן פאוול, דרום אפריקה, מלחמת האנגלים נגד הבורים, כלומר ההולנדים. הוא ראה שהילדים יכולים להיות שותפים במלחמה. כלומר, לא לרוץ עם נקדח, אבל להביא דברים, לטלפן, לסדר, שיבץ אותם במלחמה. הילדים האלה לא באים לתקן את העולם, האנגלים כבר עושים את זה, אלא הם מסייעים כמה שהם יכולים. ברור, בדגם הגרמני צריך לדבר הרבה. בדגם הבריטי לא צריך לדבר, צריך לעשות. סיפור בית. אחד אומר, פעם הייתי חילוני. ובמקום עבודה הייתה אווירה נפלאה. דיברנו, שוחחנו, צחקנו. יום אחד אמרתי, חבר'ה, אני צריך הלוואה 2,000 שקל. אתם יכולים יחד להלוות את השקל. אני הייתי רוצה, אני לא יכול, לא יכולים. טוב, לא יכולים. נעשיתי חרדי. פעם אמרתי, אחרי התפילה, חבר'ה, אני צריך הלוואה לחודשיים, 10,000 שקל. יש למישהו? לא הגיבו. אחרי 10 דקות בא אליי חרדי הביתה, שם לי 10,000 שקל, אומר, בבקשה, ויוצא. אז מי יש לו דיבוק חברים? מי? מי שמדבר ומקשקש? או מי שהלווה לו 10,000 שקל? סיפור שלישי. הייתה מסיבה בסניף, מסיבה נפלאה, במיוחד יש אחד, חבר'מן, הצחיק את כולם, דיבר, הוא עשה את האווירה. טוב, נגמרה המסיבה, כולם הלכו. כמובן, חוץ מהבחורה שהכינה את המסיבה, שהשאיר אותה, כל הבקבוקים, כל הקליפות, כל הלכלוך, כל הניירות זרוקים על הרצפה, לבד. בא שתקן אחד, לא אמר מילה, ועזר לה להרים את הכל. אז מי החברתי? זה שמצחיק את כולם, או זה שעוזר? לכן, להיזהר, מה זה דיבוק חברים? יש לי סיפור רביעי. זה משל של הפילוסוף שופנהאואר על קאנט. אדם הלך לנשף מסכות וראה אישה נפלאה ושוחח איתה עד עומק הלילה. סוף סוף אחת שמבינה אותו. לא כמו אשת מדנים קודרת, ביידיש קלפטה, אשת מדנים קודרת שיש לו בבית. אבל בחצות שירידו את המסכות, הוא ראה שזו אשתו. כלומר, להסתכנש זה לא קשה. לחיות יום יום בקשיים זה קשה. זה נגד הפילוסוף קאנט. אתה בונה מוסר בלי אלוהים. שקרן. אני יודע שאתה מאמין באלוהים, אבל אתה מסתיר את זה. זה מה שהוא אמר.
בקיצור, לסאב על בי שאסור להסתכנש עם אישה זרה, כידוע. כך כתוב, שבע מצוות בני נוח, נשענים על פסוק, ולא תנאף, זה ויומר. ניאוף בדיבור. מסילת ישרים פרק י' א', ניאוף בדיבור. סנהדרין, סוף פרק ח', אחד מת על אישה. ככה כתוב גמרא, נטה למות. כל כך הוא מאוהב בה. אמרו הרופאים, יבוא עליה, אם לא, הוא מת. שאלו את החכמים, אמרו, שימות, לא מתרגשים. חזרו לרופאים, אמרו, יראה אותה ארומה, אם לא, הוא מת. מה לחכמים אמרו? שימות, לא מתרגשים. אמרו, שידבר איתה מאחורי הגדר, אחרת הוא מת. מה לחכמים? שימות. מה זה לדבר מאחורי הגדר? זה סכנש, זה להסתכנש. לפי זה, לדבר מאחורי הגדר, זה בירי כבר יעבור. אבל יש בזה הרבה שיטות בראשונים וזה. אגב, הרגו. הוא לא מת. איך קראו לו? נתן סוציטה. מוזכר, הוא לא מוזכר בגמרא. הוא מוזכר ברש"י. שיום אחד רבי עקיבא, שכחתי את ההמשך. יום אחד בעלה של האישה הזאת נזרק לבית הסוהר. יצא לשחררם שוחד ענק. והבן אדם הזה היה עשיר. באה הבחורה, האישה, אליו, אתה יכול לתת לי כסף, אני צריך להציל את בעלי, תעשה ממני מה שאתה רוצה. אבל תדע לך, אני, אין לי ברירה, יהיה לך עבירה. אמר סליחה, סליחה, על כל מה שעוללתי לך ודיברתי, סליחה. קחי את הכסף וסליחה. הגיע, שחררה בעלה. רש"י מביא בקיצור, בוצר הגאונים ברבי רבי גאון, סיפור יפה על הישוע. רבי ניסים גאון, שם זה באריכות. אמר בעלה, תודה רבה, זונה. אני? כן. מה, אני אידיוט? סתם הוא ייתן לך את הכסף הזה? אני מבטיח לך, הוא לא עשה לי כלום. אני מבטיחה לך. כן, ואני אמין לך. ופרסם את זה בכל העיר. בכל העיר הסתכלו עליה ככה, וגם על הבן אדם. יום אחד הוא עבר מול בית המדרש, אמר רבי עקיבא, מי זה? הוא מגיל אחד. לא. ראיתי אור על פניו, צוציתה. בואי נה. ספר לי מי אתה. סיפר הכל. אמר רבי עקיבא, הוא צדיק הדור הזה. וגם הבחורה. ונעשה תלמיד של רבי עקיבא. נתן צוציתה. אז רש"י רק אומר שתי מילים, כנתן צוציתה, שכחתי איפה. אבל חיבור יפה על הישוע של רב ניסים גאון, אני חושב זה מתורגם מערבית. כן? הוא מביא את כל הסיפור. על כל פנים אתה רואה שלהסתכנש זה גם לא דבר מותר. אבל זה לא נקרא ידידות אמת. ולכן, דיבור חברים, אף על פי שלפעמים צריך חסד לחבר וקצת להתבדח איתו ולאכול לחברותא שבלם התתב ולמחייך אף פעם. סיפור אחרון. היה בישיבת מרכז הרב מה שנקרא אברך חשוב. למדן עצום, נתן שיעורים,
בגמרא, באמונה, לקבוצות אברכים. ויצר רם. הלכו לרב סעודה, אמרו לו, הציעו לו, הוא אמר לו. למה? הוא לא הסביר. רב סעודה לא היה מסביר. טוב, לא זה לא. אחר כך למד בישיבה, במקום אחר, ושינה כיוון לחלוטין, נעשה ליברלי, מודרני, וזה וזה. הבינו את הרב סעודה. שאלו אותו, איך הרב ידע? הוא אמר, הוא לא חייך. הוא לא חייך. חייבים לחייך. זה משהו אחר. מצאת את רש"י. הנה מצאת את רש"י. כיוון שזה היה בחינה, אתה יכול ללכת להיות רב. עד עכשיו לא... איזה עמוד זה? מה? סוף עמוד בית. נתן סוציטה. על שם ניצוץ, זה סוף פרק חמישי. על שם ניצוצים דנורה, שהמלאך פשט את ידו וקיבל תשובתו, וכולו, החזון. מרוקוון, שואלים אם יש צדיקים בדור, נתן סוציטה. עכשיו, נזכרתי עוד משהו. כל פעם אני נזכר. כתוב על המשיח, כבר שכחתי. בפסוקים על דוד, בתורה, כתוב על המשיח שהוא מחייך. איך זה כתוב? שכחתי את הפסוק. מה? מה? לבן שיניים מחלב. מה זה לבן שיניים? מלבין שיני חברו. זאת אומרת, הוא מדבר עם החברו? חברו מחייך. אם כן, המשיח מחייך. כל משיחי השקר על המקום. הודעתי למשיחי שקר כי הם לא מחייכים. לא אמרתי שכל מי שמחייך הוא המשיח. אבל יש לו סיכוי. אבל מי שלא מחייך הוא לא יכול להיות המשיח. הנה רואה שכולם חייכו. יש סיכוי. טוב.